ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור, השירה לאדוני כי כהוגה סוס ורוכבו, למה בים עוזי וזמרת יא, והילי לשועה, זה אלי ואבהו אלוהי אבי, ורוממן הוא אדוני איש מלחמה, אדוני שמו מרכבות פרעו וחילו ירה בים, ומחל שרישיו טובעו בים סוף, תהומות יחסיומו ירדו במסולות כמו אבן. ימינך אדוני נדרי בכוח, ימינך אדוני תרעץ אויב, וברוב גאונך תרוס קמך, תשלח חרונך יאכל אמו קקש, ורוח אפיך נערמו מים ניסבו כמו נוזלים, קפאו תהומות בלב ים. אמר אויב ארדוף אסיר אחלק שלל, תמלאם אום נפשי ארי חבי תורי שמו ידי, נשפת ברוכך כסמו ים, צללו כעופרת במים אדירים. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עוסף אלה, נטית ימינך תבלעם או ארץ, נחית בחזיך עמזו גאלת, נהלת בעוזיך אל נווה קודשך, שמו עמים ירגזון חיל אחז יושבי פלשת. אז נבהלו אלופי דום אלי מואב יוחזם או רעד, נמוכו כל יושבי חנען, נמוכו כל יושבי חנען, תיפול עליהם ממטה ופחד, בגדול זרועך ידמו כאבן, עד יעבור עמך אדוני, עד יעבור המזוקנית, תביא אמו ותיטא אמו בהנחלתך, מכון שבטך פעלת אדוני. מקדש אדוני כוננו ידיך אדוני, ימלוך לעולם ועד אדוני, ימלוך לעולם ועד אדוני, מחיותי קיים לעלם למי המי עקיבה, סוס פרעו ברכבו פרש בים, וישב אדוני עליהם את מי הים, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים.